שלום לכם, ברוכים הבאים, השעות האחרונות של שנת תשפ"ג. מה נעשה בזמן כל כך מיוחד? נתכונן לתשפ"ד. יהיו איתנו הרב חיים נבון, שטוען בספר חדש שמצבה של החברה הישראלית מעולם לא היה טוב כל כך, ולכן אנחנו רבים כל כך הרבה. ננסה להבין. יהיו איתנו דוד דאור, שממלא ערב אחרי ערב את בריכת הסולטן בפיוטי הסליחות, בפרויקט מיוחד מוזיקלי שלו ושל חברים. נדבר על הכנסת החגים לתוך מחלקות בריאות הנפש. איך התפללו בעוד זמן קצר, איך ישמעו את השופר בתוך מחלקה סגורה. וגם, אחיו של עמנואל מורנו, האיש שתמונתו עדיין אסורה לפרסום, אבל ספר חדש חושף עליו פרטים חדשים, גם הוא יהיה איתנו. וכמובן, תקיעת השופר, היא מזמן לא רק בבתי הכנסת, המצווה הזו יוצאת לפארקים, לרחובות. נדבר על כך וגם נשמע. שנה חדשה, מתחילים. שלום רב חיים נבון. שלום שלום. שנה חדשה, ספר חדש, מתקרבים ורבים. אתה טוען שככל שאנחנו יותר קרובים, אנחנו יותר רבים. עוד מעט נגיע לכך, אבל קודם כל, רב באולפן, שנה חדשה מתקרבת, מדריך מקוצר ליומיים המשמעותיים שלפנינו השנה, שבת ואז יום ראשון. כן, קודם כל אני אומר שעצם המושג ראש השנה הוא לא מובן מאליו, באנגלית לא אומרים head of the year. התפיסה של השנה יש ראש, קוטעת את רצף הזמן ואומרת לזמן יש משמעות, וצריך לתת לו תוכן וצריך לעשות את זה בתחילתו. העובדה שאנחנו חוגגים את תחילת השנה שלנו דווקא באופן הזה, בתפילות ובתקיעת שופר, היא גם דבר נדיר. אנחנו יודעים שיש התחלות שנה שחוגגים כן. באופן אחר. יצא לי פעם אחת להיות בספירה לאחור שם באזור הטיים סקואר. זה אירוע קצת אחר. 5, 4, 3, 2, 1. יותר החוצה, יותר חגיגות. אצלנו מתכנסים פנימה. אצלנו מתכנסים פנימה לתפילות, וכמובן הסמל המרכזי הוא תקיעת שופר. אני יודע שבטלוויזיה לפעמים שמים אייקון של תפוח בדבש לכבוד ראש השנה. הסמל האמיתי של היום הזה, תקיעת שופר, כזעקה שהיא מעבר למילים, כהמלאכה, זה כל חריג מאוד ויוצא דופן בבתי הכנסת שלנו כן. ובכלל, ומי שמסתובב בראש השנה ברחובותינו, שומע את התקיעות, יש בזה משהו מחלחל ומרומם לב, ואנחנו נתפלל ביחד שתהיה לכולנו שנה טובה ומתוקה. אמן, אמן, ואנחנו מתחילים את השנה בשבת, כלומר לא תוקעים בשופר, השנה זה קורה רק ביום ראשון בעצם, ביום השני של החג, ולתוך השנה הזו, שהייתה סוערת וטעונה, למרות שהסתכלתי אצלי בארכיון, כל שנה בתוכנית ראש השנה, אני אומרת, וואו, איזו שנה סוערת, כזו לא הייתה לנו, ובכל זאת, זה נכון גם הפעם, ואתה בא וטוען, זה מעיד עלינו דווקא דברים טובים, אנחנו יותר קרובים. מה לב הטענה? שלכאורה זה נשמע ספר מדע בדיוני, תסלח לי. כן, אני לא בטוח שאנחנו באמת במצב טוב, אבל באמת בספר, מתקרבים ורבים, מה שאני טוען הוא שהמריבות שלנו נובעות מתוך קרבה. אני טוען שב-20 השנה האחרונות נוצר איזשהו מיינסטרים ישראלי שלא היה פעם. מיינסטרים שמתכנס לסוג מיוחד של מסורתיות חדשה, שלמשל, אנחנו רואים לראשונה שסליחות בכותל משודרות בכל ערוצי המדיה המרכזיים של ישראל, כולל בזה, זה דבר מדהים, והוא לא היה. אתה יודע, בוא נראה קטע, אני אגלה לך משהו מאחורי הקלעים, אבל הנה, בוא נראה באמת, הדגמה, כמו בכל שנה בשנים האחרונות, סליחות לייב, זה אירוע תקשורתי, הנה. זכיות נורא תהילות סולח עוונות עונה בעצרות טוב, קשה לקטוע מילים כמו חתנו לפניך, אבל בכל זאת, זה אירוע שבו אתה תמיד אומר, טוב, כל מי שמתעניין כבר יצא לסליחות, מי יצפה בנו בבית? ועדיין הרייטינג הוא גם מאוד גבוה. כלומר, הרי מאות אלפים יצאו החוצה, ועדיין מאות אלפים גם מול הטלוויזיה. כלומר, כי מה? כי זה נהיה חלק מפס הקול, התרבותי, התקשורתי, הישראלי? כי האווירה שבה אנחנו גדלנו לפני 30 שנה, שיש פה מחנות מאוד מאוד שונים שלא מתעניינים אחד בשני, היא כבר לא נכונה. כלומר, עצם זה שאת נמצאת בפריים טיים עם התכנים שאת מביאה, עצם זה שכל כך הרבה ישראלים מתעניינים בסליחות, עצם זה ששיר השנה בשנת 2021 הוא סיבת הסיבות של ישי ריבו, אנחנו שומעים שהישראלים מתכנסים לאיזשהו מרכז כובד, אגב גם דתיים נעשים יותר ליברליים, באים לאולפנים, נכנסים לפוליטיקה, נוכחים יותר, ההתערבבות הזאת משנה אותנו, היא באה לידי ביטוי, אם נרצה לתת עוד דוגמה, למשל בשיר שבט אחים ואחיות. טוב, אמרת אז נשמע, אבל באמת הפלייליסט הרבה מאוד פעמים
מבשר תופעות. אני חושבת שגלגלץ היא יותר מעודכנת לפעמים מגלץ. בגלץ אתה עוד שומע פוליטיקאים רבים זה עם זה, ובגלגלץ פתאום מתברר שאפשר, הנה, אפשר ככה, בוא נשמע. כאן זה בית, כאן זה לב, ואותך אני לא עוזב. אבותינו שורשים, ואנחנו הפרחים המנגינות. העובדה שזה מסיבה, זה מזכיר למסיבות סיום, מיד. כלומר, אין גננת שלא ימצא, ובית ספר שלא עשה מזה מסיבת סיום. כי מה? כי במדינות אחרות אתה כותב, זה לא היה עובד, זה לא היה הולך. אין מדינה בעולם שתשמע היום שיר כל כך מרכזי, אומנים מתכנסים לשיר על המורשת שלהם, תריסר בנים של יעקב. ואני אומר את זה לחברים שלי בציבור הדתי, שתדעו לכם, אין פה מלחמה נגד היהדות של המדינה. מקיר לקיר יש אמירה, אנחנו רוצים מדינה יהודית, וזה דבר נהדר. מה שאני חושב לצד זה קורה, שהקרבה הזאת מעוררת חיכוכים. מריבות במשפחה הן המריבות הכי קשות. פתאום כשאתה פותח גלגלץ ושומע שירים דתיים, יכול להיות שזה מלחיץ אותך. פתאום אם אתה דתי והילד שלך הולך למכינה מעורבת, הרי התהליך הזה קורה גם מהצד השני, זה מלחיץ גם אותך. ההתקרבות הזאת מאתגרת מאוד את כולנו, אנחנו צריכים ללמוד דרכים להתכונן אליה. והמריבות שיש לנו בחברה, גם בימים האלה, אתה מדבר עם אנשים מאחורי הקלעים, אתה שומע הרבה לחץ, אנחנו לא מטיבים להתמודד איתו. בעיניי צריך לפענח מאיפה זה בא, מנקודת מוצא של חברה שמתכנסת ומתקרבת במובנים רבים. ודיבורים על ממלכת יהודה, ממלכת ישראל, על באמת חילונים נגד חרדים, כלומר המגזרים, אתה אומר, השיח או השפה שאתה רוצה לקדם היא הפוכה. אני חושב שכל אחד מבין שהדיבורים על היפרדות של מדינת ישראל ומדינת יהודה, למדינת ישראל ראיתי לפי המפה, צריך לקרוא לה מדינת חוף ונוף, מישהו לקח לעצמו את כל החופים ואת כל הנופים, זה פנטזיה שמבטאת איזשהו תגובת נגד. אנחנו לא רוצים להיות כל כך מעורבבים, אבל צריך להכיר בזה. אנחנו מעורבבים, אנחנו קשורים, אנחנו לא צריכים להיכנע לדחף המיידי להגיד, אני עוזב את הבית, אלא לחשוב יותר איך אנחנו מסוגלים לחיות ביחד, כי אין לנו ברירה וכי אנחנו יותר דומים אחד לשני. ובהקשר הזה, תמיד שמגיעים אורחים מחול, מבחוץ, הם מיטיבים לנתח את זה. בואו נראה דברים שאומר הרב, הפרופסור, הלורד, יונתן זקס, על הנקודה הזו, הוא בכלל אומר, מה שאתם קוראים בישראל חילוני, זה לא בדיוק חילוני במונחים בריטים. בואו נראה. My most enthusiastic audience anywhere in the world is an audience of secular Israelis. And so much so that I formulated... I'm one of them. But I formulated this sentence that says that I believe that secular Israelis are the only people who really believe that secular Israelis are secular. Hey, ma'aminim b'nei ma'aminim, the believers, children of believers, and the proof is that they ask of me something that very, very few of the members of the Anglo-Jewish community asked of me in 22 years. You know what a secular Israeli wants of me? A bracha. Yeah. Give us a bracha. You know, and I think this is tremendous. נקודה נוספת שאתה מעלה גם בספר סטטיסטית היא נקודת הילודה. אם אתה רוצה לבחון אופטימיות של חברה, תראה אם היא מאמינה בעצמה והיא מביאה את הדור הבא. וישראל, שוב, היא דמוקרטית, היא מערבית, היא מופיינת באחוזי ילודה בלתי נתפסים. ישראל היא המדינה המערבית היחידה, אחת המדינות היחידות בעולם כולו, שיש בה היום יותר ילדים ממה שהיה בה לפני 20 שנה. ואני שואל אנשים באיזה מגזר, אומרים לי, החרדים, מערבים, לא. הישראלים החילונים הם כנראה האוכלוסייה היחידה בעולם המערבי שיש לה היום יותר ילדים ממה שהיו לפני 20 שנה. וואו. ישראלים אוהבים ילדים, ישראלים מאמינים בעתידם, וישראלים מתקרבים אלו לאלה גם מבחינה זאת, מבחינה משפחתית. זה דבר מדהים. זה לא אומר שאין לנו אתגרים. בספר מתקרבים ורבים, אני כותב, אנחנו לא מיטיבים להתמודד עם המצב הזה. אנחנו יודעים שהמלחמות הקשות ביותר הן מלחמות אחים. אבל כשאנחנו נדע לפענח אותו, שהמתחים בינינו נולדים כתוצאה מהתקרבות ומהתערבבות, אולי ניטיב גם להתמודד איתם. כן, זה האתגר. הרב חיים נבון, תודה רבה, שנה טובה. שנה טובה. ועכשיו תחשבו כמה מילים אמרנו מאז שהתחילה השנה, תשפ"ג, הכוונה. כאן בעבודה, באולפן הזה, ודאי נאמרו הרבה מילים. בבית, בין חברים, בבילויים, מיליוני מילים יצאו לנו מהפה, ותחשבו גם כמה מילים שמענו, קראנו, בפידים השונים, בעיתונים, מיליונים.
אז הנה, אחרי כל המלל הזה, לפעמים מלל שהוא גם הבל, לא על כל מילה, אנחנו חותמים, אנחנו מתחילים שנה חדשה, ואנחנו עושים זאת בשתיקה. תפוח בדבש, אמרנו כאן, הוא מנהג יפה. המצווה בראש השנה, לשמוע את השופר, ובשנים האחרונות השופר יוצא לפארקים, לגנים, לציבור שבחוץ. אגב, בתורה קוראים ליום הזה, לא ראש השנה, קוראים לו יום תרועה, בגלל אותה תרועה של השופר. אז אנחנו נראה רגע את המילים המיוחדות האלה, שאומרות לנו בעצם ש... ברוך אתה, השם אלוקנו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, זה פתיח מוכר. אבל מה הוא ציוונו? לשמוע כל שופר, לא להשמיע לשם שינוי, לא לדבר, אלא לשמוע. מוסיפים גם את ברכת שהחיינו על החיים, על הזכות לחיות ולשמוע במלות שנה. אז יש לנו הזדמנות ב-48 השעות הקרובות להתכנס פנימה, לא רק לייצר, לא רק להיות אקטיביים, לסגור את הפה, לפתוח את הלב, והשופר עצמו, אם נסתכל עליו, לא מפואר ולא נוצץ, פרשננו אומרים, זה לא חצוצרה ולא נבל, זה הכל הפשוט ביותר והטהור של הנשמה. פעם בשנה לא לשתף ולא להקליט ולא להקליד ולא להגיב, משתיקים את ההמולה מסביב, ואולי מצליחים לשמוע קול שהוא יותר פנימי ויותר עדין, שמזכיר לנו את אמיתות החיים הבסיסיות, שמחזיר אותנו הביתה. ממשיכים. מצטרף אלינו עכשיו הרב שמואל מורנו, אחיו של סגן אלוף עמנואל מורנו, זכרונו לברכה, קצין בסיירת מטכ"ל, שנהרג בסוף מלחמת לבנון השנייה. שלום וברכה. שלום לך, סיוון. תודה רבה. עם אילו תחושות אתם נכנסים לשנה החדשה, גם עם ספר חדש, עם המון המון גילויים שלא פורסמו בעבר על האח המיוחד שלך. אני חושב שהראש בעצם זה התחלת הכל. ראש השנה בעצם מקפל בתוכו את כל השנה כולה. ההתחדשות בידיעות וההכרה של האח שלי, לכאורה, כבר 17 שנה, כמיין טוב, טוב יום המוות מיום הילדו, אז בעצם הוא חלל שמחולל דווקא כשהוא לא נמצא. לא נמצא בפרסום של התמונה שלו. והתחושה היא בעצם שאנחנו מגלים דברים, פרטים חדשים שלא ידענו, אומר, כמשפחה. ספר שבעצם יוצא, ממש יצא לפני כחודש פלוס, ושלנו כמשפחה זה בעצם איזשהו זיכרון, אבל עם גם רצון בעצם להנחיל את המורשת של האח היקר. אז אנחנו רואים את התמונות ברקע וכולנו מטושטש, אני, כשראיתי את הספר, אמרתי, הרי אסור, אסור שום דבר לספר עליו. בוא, ננסה רגע להסביר, יש לנו הרבה צופים שגם אולי לא מכירים את העובדה המדהימה הזו. אדם שנפל לפני 17 שנה בפעילות ביטחונית, ואנחנו עדיין לא יכולים להראות פרצופו, כי מה? היכולות שהוא פיתח, הפנים כנראה של עמנואל היו ידועות במקומות שבעצם הגילוי יכול לגרום אולי אפילו לתקרית מדינית. כלומר, גם לחשוף חברים שהיו איתו אז בשטח, ברגע שיעשו אחד ועוד אחד, וגם כנראה אני, גם אני, רסמית לא קיבלנו תשובות מאוד מאוד ברורות, אבל אנחנו מבינים שזה לטובת ביטחון המדינה. אתם מבינים, אפשר להבין רק כמה אלומות וכמה נועזות היו הפעולות שלו, אם היום פרסום תמונתו יכול לפגוע בביטחון. אז מה כן אפשר לספר סיפור ככה אחד מתוך הספר שגיליתם? סיפור כאילו חדש ככה שלא הכרנו, גם על גלעד שליט, כלומר שעמנואל בעצם שם, היה הראשון שקפץ וחיפש פתרון בעצם למציאת גלעד שליט. הוא היה ממש קרוב מאוד, לא קיבל אישורים הלאה, אבל הוא הצליח לעשות את הדברים שאנחנו באמת לא ידענו עליהם. אנחנו באמת ערב ראש השנה, וזה תמיד זמן של החלטות חדשות, לא כולם בדרגות כמו של אחיך, ובכל זאת הוא דמות של חשבון נפש תמידי. מה אפשר ללמוד בתחום הזה, לא הצבאי, בתחום היותר נפשי, מהדמות הזאת כל הזמן בודק את עצמו, כל הזמן משתפר, ביקורת עצמית. אז קודם כל, משתפר זה מסתדר עם המילה שופר. כלומר, הרבה פעמים יש לנו רפש על הנשמה שצריך בעצם לפרוש ממנה, להיות פרוש ממנה, שופר עושה את זה. עמנואל היה כל הזמן בתחושה של מלחמה, גם כשמדובר בהצלת מדינה. כלומר, כשהוא נמצא בשפיץ של הביטחון, שהאחריות היא מאוד כבדה, שמדובר ממש בנפשות, לדעת איך... למתן את עצמך ולהביא את עצמך ממש בצורה שתהיה נשמעת גם כשהכל בוער, גם כשהכל נראה לכאורה בעצם מצב קרדינלי שצריך לזעוק, הוא ידע פשוט לצמצם את עצמו ועבד על זה. כלומר, הוא לא נולד עם זה. כן, ראית אותו בתהליך תמידי של ממש בנייה? ממש כך, ככה גם היה, אבל אנחנו גם כאחים ראינו פשוט שהוא פשוט זה ממש עובד על המידות שלו, ברמה הזאת של הענבה, כלומר להכניס את הדברים, ולהשמיע באפשרות שאדם ששומע אותך יוכל גם לקלוט, ולא רק שהכל לכאורה זועק. תפקיד שקל להתנפח בו ולהגיד ככה שופוני, והוא היה מאוד, מאוד ענב. עמנואל היה ממש בתחושת חופן, אנחנו הרגשנו את זה גם בחייו. דוגמה מאוד בנאלית, מאוד פשוטה, הוא נכנס לבית
מיד הוא מעיף מבט, כמו של איש מודיעין, איפה אני יכול לעשות טוב, איפה אני יכול לעזור, אבל ממש ביעף, וזה לא משנה איזה בית. הוא נכנס, פתאום מסדר פה, וכמה שפחות ירגישו אותו. זאת אומרת, זה לא היה רק חלק מהתפקיד, להיות חשאי ולעשות את המאמץ, להצניע גם את הצניעות, בעצם צורה לא מאולצת, ופשוט כמה שיותר לעזור. מהצד, שמישהו ישים את הקריות למישהו שמתארח אצלנו בבית, בלי שהוא ישים לב שמישהו עשה לו את זה. שמואל מורנו, על אחיך המעט שניתן לספר, תודה גם לטל דנינו ויוני רוטנברג על הספר הזה. תודה רבה. תודה לך. יש מי שטוען שזה בדיוק מה שצריך לעשות עכשיו. לא להסתכל אחורה על השנה שחלפה, או לא רק, אלא גם להביט קדימה, אל השנה שתבוא. לנסות לחשוב במדויק, איך אנחנו רוצים להיראות בכל המישורים. זו הצעה פרקטית ומעניינת, כתב אותה רבי קלונימוס קלמן שפירא, אדמו"ר שפעל בשואה, נרצח בשואה, והותיר אחריו מורשת חינוכית נפלאה. אז שימו לב מה הוא כותב, בראש השנה של תשפ"ד, איך להתכונן לתשרי הבא, ערב ראש השנה תשפ"ה. והוא אומר כך, אם רצונך להתעלות מעלה-מעלה, ולא לעמוד בשנת ה-70 לחייך, כמו ביום בר המצווה שלך, עשה זאת, בכל שנה צייר לך מטרה. אם שמך רובן למשל, איזה רובן תהיה בשנה הבאה? מה יהיו ההשגות שלו, המידות שלו, וכל התוכן שלו בעוד שנה? והרובן הדמיוני הזה יהיה לך למדד לאורך השנה, כמה חסר לך כדי להגיע עוד לאותו רובן דמיוני? האם עבודתך ותיקון מעשיך ביום-יום יגיעו לרובן של השנה הבאה? אז רובן, או איך שלא יגרעו לכל אחד מאיתנו, מוזמנים לדמיין את עצמנו עכשיו, וזו דרך לשנה טיפה יותר טובה, לקראת כבר ראש השנה עוד 365 ימים. והנה תפילה אחת של הימים האלה, כל כך משמעותית, שהחזן חוזר אליה 3 פעמים. תקשיבו לו, תקשיבו לקהל. אלוהינו שבשמיים שאת שמתנו, שיט שלום בינינו, שיט שלום בינינו, שיט שלום בינינו, שיט שלווה בארמנותינו. אלוהינו שבשמיים, תן שלום בארץ, תן שלום בארץ, תן שלום בארץ. שלום דוד אור. אהלן, סיוון. תפסנו אותך לרגע אחד שאתה לא על הבמה בתקופה הזו. בואו נדבר רגע מספרים. בריכת הסולטן, 6,500 מקומות, כפול 4 או 5 מופעים, כפול כמה שנים שאתה כבר מריץ את המופע הזה, תשמע שם פה מנדטים, אתה כבר יכול לרוץ עם זה, עם מפלגת הסליחות. זה כמות בלתי נתפסת של אנשים שנוערים לזה. תודה רבה. זה לא, לא, מלכתחילה זה לא, לא התחיל ככה. זה לא התחיל מ4 מופעים, וזה גם לא התחיל בבריכת הסולטן, זה התחיל לפני 17 שנה, דווקא בקיסריה, היינו הפילהרמונית, והערכתי כמה חברים טובים, שרים סליחות בקיסריה. וכשראיתי את התגובה של הקהל, אז התרגשתי מאוד. הקהל נשאר אחרי ההופעה, הם לא רצו ללכת, הם שאלו איפה שיש, איפה יש בית כנסת קרוב שאפשר להתפלל בו. והבנתי שיש בזה עוצמה. הרגשתי את זה, האמת, גם כשהתחלתי להקליט את שירת הרבים ראשון, שזה הראשון שמשם זה התחיל בעצם, ואחר כך חשבנו מה יכול להיות יותר טוב מאשר ירושלים, וכבר בשנים האחרונות אנחנו, ברוך השם, בברכת הסולטן בירושלים, וכל שנה זה קצת גדל. אין הרבה אופציות, כי זה 10 ימי תשובה, ובאמצע יש יום שישי, ויש צום, ויש הרבה עניינים, אבל בימים שאפשר אנחנו משתדלים לשיר סליחות. כן, כבר שמעתי מזמרים שהיו רוצים 30 ימי תשובה, לעשות יותר הופעות בתקופה הזאת. מה לעשות, יש 10. בואו נתאם רגע קטע עם מופע הסליחות הזה, ננסה להבין את הסוד, הנה. רוב מי שמגיע לדעתך, הלך לסליחות בילדותו, מתרפק פה על סבא וממשיך גם היום, או זה אלה הסליחות שלו בעצם, בערב ימים נוראים, תאפיין לי את הקהל. אני חושב שיש גם כאלה וגם כאלה. הקהל מגוון ברמה שאי אפשר לתאר, באמת זה כל כך יפה. זה עם ישראל על כל גווניו וצבעיו, ואני כל כך אוהב לראות את זה. אני יודע שלפחות מבחינתי זה התחיל כאומש לזיכרונות ילדות בעצם. לבית הכנסת בשכונה הקטנה שבה גרה סבתי בבת ים. אם את זוכרת אותה, עשית עליי אפילו כתבה שם. נכון, נכון. ושם ראיתי את כל הגברים מהשכונה
הבעלים של המכולת, הקבלן, הנגר, הסנדלר, פתאום כולם בבית הכנסת שרים. עכשיו, לשמוע חבורה של גברים ככה קשוחים, שפתאום מתחילים, כל אחד מנסה לסלסל כמה שהוא יכול בבית הכנסת, לפעמים זה יוצא יפה, לפעמים פחות יפה. לא כולם דוד האור שם, כן. אמיתית. אבל לא משנה, הכוונה ריגשה אותי מאוד. ואז רציתי ליצור איזשהו באמת הומאז' לזיכרונות ילדותי, במופע הסליחות הזה, וזה מדבר לכולם, כי קודם כל יש משהו, אני חושב, בחודש אלול שכולנו מרגישים אותו. יש פה איזושהי חמלה מיוחדת, יש פה איזשהו משהו שנכנס ללב, ואתה לא, אני לא יודע לגמרי להגדיר אותו, אבל יש הרגשה קצת אחרת. וכולנו רוצים בעצם להתחיל מחדש, להיסלח ולסלוח. ופתאום אומרים לך, בוא ננקה את מה שהיה ונתחיל מההתחלה. וזה קצת כמו תלמיד שעולה לכיתה חדשה ופותח את המחברת עם הריח של הנייר החדש, לפחות היום זה כבר, אני לא יודע אם יש מחברות היום, אבל בתקופתי לפחות היו מחברות ומחקים וכאלה. וזה כמו התחלה חדשה שנותנת לך מין תקווה למה ש... משהו טוב ש... שיכול לבוא עלינו. יפה, והתחלת בעולם דווקא. אתה דווקא מההצלחה בעולם הבנת שזה יכול לתפוס גם בארץ, נכון? לפעמים צריך ללכת רחוק כן, כדי לחזור כן. קרוב. לפעמים זה, כן. נכון. אני התחלתי, כמו שתיארתי את אלבום שירת רבים הראשון, הקלטתי אותו לאחר מותו של אבי, ואז שלחתי את השירים לפיטר גבריאל, לפסטיבל של מוזיקת עולם, מאוד, פסטיבל מאוד גדול, והם מאוד התלהבו, והם קראו לי להופיע ממש בניו זילנד, באוסטרליה, בלונדון, בכל מקום אפשרי. הם חשבו שאני כתבתי את השירים האלה. זה היה מאוד מצחיק, אמרתי, לא, תשמע, לך דודי ואדון הסליחות, זה שירים שכבר הרבה מאוד שנים מרגשים את העם שלנו. ועשינו לזה עיבודים חדשים, עדכניים, ופתאום זה הנגיש את המוזיקה הנפלאה הזאת גם לאנשים שפחות הכירו אותה. ואני חושב שזה, כל פעם כשמנסים לחפש משהו ישראלי, כי אנחנו מאוד מושפעים, יש לנו קצת אמריקה במוזיקה, יש לנו קצת אנגליה, יש לנו צרפת, רוסיה, המון השפעות, אבל כשחוזרים למקורות שלנו, יש בזה משהו כל כך אותנטי, כל כך אמיתי, כל כך עמוק. אם אתה מביא את זה בעיבוד נכון, אני מרגיש שהרבה מאוד אנשים יכולים להתחבר לזה. ומתוך כל הפיוטים, מה הפיוט אהוב עליך במופע? כל שנה אני מגלה משהו אחר, אנחנו... במופע שלנו אנחנו משתדלים, את יודעת, ככמות העדות שיש בעמנו, ככה כמות הלחנים בערך לכל פיוט. אנחנו משתדלים בכל מופע להביא פיוטים מכל מיני, של כל מיני עדות, מכל מיני סגנונות. אז יש את האשכנזי והמרוקאי והתימני, ובכל פעם משהו אחר. אני לא יכול להגיד לך על איזשהו פיוט ספציפי שאני מתחבר אליו, כי כל פעם אני מגלה משהו אחר. וגם כמוזיקאי, לפעמים אתה כבר משתעמם מהדברים היותר נדושים. אתה רוצה דברים חדשים, אז לא יודע אם הם יותר טובים, אבל הם מה שמרגשים אותי באותו רגע. יפה. וזה כבר באמת ניתן מסורת. הייתי פעם בסליחות בכותל, פתאום הגיע גל של אנשים, הם סיימו את הסליחות של דוד האור, הם הגיעו כל אחד לסליחות שלו. דוד האור. מופע סליחות, סולד אאוט, אבל הסליחות עצמן לא סולד אאוט. כלומר, אפשר להגיד ולשיר בכל מקום בארץ ובעולם. תודה רבה, שנה טובה. בכל מקום. תודה לך. שלום, ורד מזומן אביעד. אהלן. אנחנו מדברים על איפה יהיו סליחות כאלה, ותפילות גדולות, ואירועי חג, וארוחות. ואת לוקחת את החגים למקום אולי הכי זנוח ושכוח, מחלקות בריאות הנפש של מתמודדי הנפש בקואליציה שהקמת. בוא נתחיל מראש השנה הקרוב. מה המהפכה שאתם עושים? איפה תהיו? אוקיי. אז באמת לפני משהו כמו שנה וקצת, כמה חודשים, הקמנו את הקואליציה של הארגונים הדתיים למען בריאות הנפש, שזה בא ממקום באמת מאוד אישי, שעברתי הרבה אשפוזים עם הבת שלי, ומאוד היה חסר את ההנחחה של עולם הדתי. זאת אומרת, אשפוז ראשון, היא בכיתה זין, אני באה עם סמלה וחומש לשבת, לבית החולים, ואני מבינה שזה סוריאליסטי לגמרי, כי אין שבת בבית חולים פסיכיאטרי, אין דבר כזה, אין מציאות כזאת. וככל שעוברים הזמן, אני כבר משתנמכת, כמו שאומרים. אבל אני מבינה, אחרי מעל 10 אשפוזים, אני מבינה שמשהו פה חייב להשתנות. לא רק בשבילה, יש ציבור רחב שרוצה את הדברים האלה, רוצה את הרוח הזאת בתוך המחלקות. זה לא רק אנשים רדתיים, סיוון, זה גם בטח לא בחגים, בוודאי. אז מה קרה? בשנה שעברה נדמה לי זו היה השיא, כמה שהשנה השיא יהיה עוד יותר מוצלח, אבל בעצם מה, הבאתם שופר ותפוח בדבש, ויום כיפור וסבי ארבעת המינים, לתוך המקומות האלה בפעם הראשונה? כן, כן. מה שקרה זה שזה התחיל דווקא בליל הסדר, שבאנו לבית חולים גאה, ודיברנו שם עם הצוות המוביל, הסיעודי וההנהלה, ואמרנו, אנחנו לא מוכנים יותר. החבר'ה שלנו מושפזים פה אצלכם, אנחנו רוצים שהם ירגישו חג.
אוקיי, ואז התחלנו להתגלגל, ויש לנו היום מאות מתנדבים בכל הארץ, שאנחנו פעילים ב-14 בתי חולים, ובארבעה מחלקות פסיכיאטריות, בתוך בתי חולים רגילים כמו איכילו ושיבה וכולי. אז מה הולך להיות באמת בראש השנה? בראש השנה מה שהולך להיות, זה אנחנו הולכים להגיע כמה שעות לפני תחילת החג, קבוצה של אנשים עם אגרות שנה טובה שאנחנו הולכים לחלק לכולם, אנחנו בימים אלה מדפיסים את הכל, מגיעים שוקולדים מחברת ביטוח מאוד עשירה שתרמה לנו את כל המארזים, ובעל תוקע, ואנחנו הולכים לעבור מחלקה מחלקה, לתקוע בשופר, לדבר איתם על הרגע הזה המכונן, שבכל העולם הולכת להישמע תקיעת השופר, ואיזושהי אפשרות של השלה של השנה שהייתה, ואיזושהי כניסה לשנה החדשה. אנחנו ביקשנו מכל בית חולים שיהיה קידוש, שאנחנו מממנים אותו, עם סלמון ודברים שווים, כאילו קידוש באחד מהבקרים בבוקר, וזה בראש השנה, וביום הכיפורים אנחנו הולכים להלין אנשים בתוך מרכזי בריאות הנפש. אנחנו באים ממש עם סקשים, מגיעים מתנדבים מכל הארץ, מירוחם, מירושלים, מכל הארץ, ו... מה זה מביא פנימה לתוך המחלקות, מהתגובות שאתם מקבלים? וואו, תקשיבי, סיוון אומרת לי, אחת הבנות הצעירות, היום היא בת 23, היא מאושפזת עכשיו, והיא אומרת לנו, ורת, תקשיבו, אני מחכה מערב שבת לערב שבת. כל ערב שבת הצלחנו להקים בית כנסת בבית חולים גאה, שעובד כל שבת ושבת. זה ההישג אולי אחד הגדולים שלנו. למשל, בבית חולים של וטה, היה לנו 21 מתנדבים, 14 בחורים, 7 בנות, אנשים בני 60, אנשים שהם רבנים גדולים, באמת, אנשים... והם נתנו את יום כיפור ובאו לשם. כן, ואז... נתנו לנו שתי מרפאות, אחת לגברים, אחת לנשים, פרסנו את המזרונים שלנו וזה, ועשינו תפילה שהיו 50 מטופלים, זה המון. בשלוותה. בשלוותה. היה כל נדרי מדהים, היה תפילת נעילה. אמר לי יום למחרת, התקשר אליי מנהל בית החולים, ואמר לי, ורד, את לא מבינה מה הולך פה. אני מדבר פה עם מנהלי המחלקות, והם אומרים לי שהמצב של כל החולים השתפר לאין ארוך. וואו. זה פלא. את רוב הדברים המרגשים האלה אתם לא מצלמים, גם כי זה בשבת וחג, ואם לא, אז בגלל החיסיון והכבוד של המטופלים, בואי נראה בכל זאת קטע קצר אחד שכן אפשר לראות. אוקיי. אלה מתנדבים שמגיעים לגאה, ושיר על הלב שלהם ושלנו. זה מתנדבים, פה זה בית ספר מזמור, חייבת לומר, והבחור הזה הוא זמר, וזה הצעדים הראשונים שלהם, והם באו וכל כך שמחו יחד איתם, הגיעו חבר'ה מפדואל, ועשינו גם אירוע כזה, וגם יחד עם מופע, זה היה מופע סליחות ב10 ימי תשובה, עשינו גם בכפר שאול, אנחנו עובדים ב-14 בתי חולים באופן קבוע, ועוד 4 מחלקות, וזה פשוט מדהים. יש לנו מאות מתנדבים, קוראים לפרויקט הזה גחליליות. כי כמו הגחלילית, הציפור הזו, החרק הזה, שהוא שחור, אבל הוא מאיר. ככה אנחנו באים באמת גם להאיר וגם... ויש להם את היכולת הזאת של החולים להוציא מעצמם את האור הזה. אנחנו באים להיות איתם ברגעים הכי קשים שלהם, בתהומות שלהם, ולהגיד להם, אנחנו מחכים לכם בחוץ, אנחנו איתכם אימו אנוכי בצרה. אנחנו איתכם בלמטה של הלמטה, אבל תקשיבו, אתם לא תהיו פה תמיד, זה תמיד אנחנו כותבים את זה גם על האגרות שנה, מחכים לכם בחוץ. כי זה שלב קטן, השיקום והחיים האמיתיים זה בחוץ. וזה, את אמרת, פתחת בבת שלך, אז אולי גם בזה נסיים, את יודעת את זה על בשרך, כלומר, את לא באה מבחוץ כמו איזה מומחית, אלא דווקא בגלל המצוקה האישית שחווית, את חושבת לפעמים מה היה קורה, אם היה מחכה לכן פרויקט כזה, אז, כלומר, זה ודאי היה מקל על, את אומרת, השערה השפוזים על, כן. על בסיס נפש, על רקע נכון, נפשי נכון. של ילדה צעירה, של נערה. נכון. אז תקשיבי, באמת עברנו גיהנום, ואני אגיד לך דבר, סיוון, שהכי חיפשתי כל השנים, זה לדבר עם מישהי, אימא כמוני, מתפחת, שעוברת בדיוק את אותם דברים עם הבת שלה, שגם גרה בקהילה וכולי, והקמנו מוקד תמיכה טלפוני לפני משהו כמו 6 שבועות, אנחנו מדברים עם עשרות אנשים, יש לי קבוצת תמיכה של 230 משפחות, וואו. שכל המשפחות האלה, שתביני, אני דיברתי עם האימהות האלה לאורך השנה, ועכשיו יש לנו את המוקד, יש לנו את הפרויקט הזה גחליליות ב-18 בתי חולים, ואנחנו עושים שינוי, אנחנו מחוללים שינוי, אנחנו מקימים עכשיו הוסטל וקהילה תומכת, גם לצעירים במגזר הדתי,
והמטרה שלנו היא לעשות טוב לכולם, אבל בגלל שיש מצוקה, אין אפילו פנימיה, למשל, פוסט אשפוזית לנוער דתי אפילו אחת, של החילונים יש 20, אז יש לנו פה משימות. ואני עזבתי את עולם החינוך, שהייתי ממש, שמחתי שם, והתחלתי גם לצמוח שם, אבל החלטתי... טובת השליחות הזאת. כן. ורד מזומן אביעד, תודה רבה לך, לבת שלך, לכולכם, שנה תודה, טובה. תודה רבה. אז כל השנה כולה אנחנו החוצה, מדברים, מתווכחים, רבים. חודש אלול וחודש תשרי מאפשרים לנו לפנות לשני כיוונים חדשים, פנימה ולמעלה. פנימה, לא להגיד, כמו שאנחנו מתמחים בכך כל השנה, במה הוא לא בסדר, והיא, והמגזר ההוא, והבייס הזה, ואיש התקשורת הזה כמובן, והרשתות רק מעצימות את כל הפנייה הזו החוצה, אז פנימה וגם למעלה. איך עושים את זה בפועל? לאן יוצאים בימים אלה עם השופר? מה המקומות הרחוקים והמפתיעים ביותר שאליהם אנשים יגיעו? מיד נדבר על כך. והפורמט במיזם שנדבר עליו כאן מיד, הוא לא ללכת ולחפש את שליח חב"ד, אלא להפוך בעצמך לשליח, גם אם אתה ממש לא חב"דניק. לא להיות פסיבי בחגים, אלא אקטיבי, לקחת אחריות על הקהילה, על השכונה, על איך הדברים נראים. וזה בעצם מה שקורה בימים אלה ברחבי הארץ והעולם. מכשירים אנשים שבכל השנה עובדים ולומדים וחיים, אבל בתקופת החגים מתגייסים גם הם כדי להביא את בשורת החג החוצה. מצטרף אלינו עכשיו דובר חב"ד מוני אנדר. שלום וברכה. שלום, חג שמח, כתיבה וחתימה טובה, לשנה טובה ומתוקה. וואה, אמן. אז אנחנו רואים פה מה שנקרא אקססוריז, על מה מדובר ולאן כל זה מגיע ברחבי הארץ והעולם. אנחנו פה סוג של תצוגת תכלית, ועוד לא הכל כמובן. אז בואו נתחיל עם הסוף. אנחנו בעוד כמה שעות ניגשים להדליק את נרות החג. אז יש לנו פה מארז, נרות שבת, נרות חג. מה שעוד יש לנו פה... צריך להגיד, כי פה ושם עולות לכותרות, כשיש בעיות, אז התקשורת מגיעה. אנחנו פה כדי לדווח על מה שבדרך כלל עשיתם. כלומר, אלול תשרי, זה 99% מהפעילות, זה רוב מה שקורה. פשוט כשהכל בסדר, אף אחד לא בא לצלם בדרך כלל. כן, זה... אז זה האירוע. כשכלב נושך אדם, זה לא כותרת. כשחבדניק מחלק מצות זה כן, אוקיי. אוקיי, בכל אופן, אז יש לנו את הנרות. יש לנו כמובן ערכת שנה טובה, שאותה אנחנו מחלקים לאנשים, בתוכה מחכה לו דבש ועוגה דבש, ועוד כל מיני דברים שעשו לו חג שמח ונעים. ובקורונה, אתם זוכרים שהיה דבר כזה? אז בקורונה גילינו שאנשים, חלקם הגדול, כן מאוד מאוד רוצים להתחבר למסורת, לפולקלור, למנהגים של החגים, אבל לא תמיד הם מרגישים כל כך בנוח להגיע לבית הכנסת. חלקם חוגגים את זה בבית, חלקם עושים את זה בחוג המשפחה. ולכן התחלנו לייצר עבורם סוג של מארזים ביתיים, שנותן לך כאילו קיט לעשות את החג בבית. אז יש לנו את הנרות ויש לנו את הערכת שנה טובה. וגם יש לנו שלל עלונים ותפילות שבהם למשל, כמובן, המחזור של ראש השנה ויום הכיפורים הוא מחזור ענק ועשיר בתפילות. אבל לקחנו חוברת קטנה, שמנו שם ממש את עיקר. את המינימום של המינימום, מה שנקרא, בשבע דקות מתכליות. זה מעניין, כי הקורונה באמת היא תרתי משמע, היא שברה את קירות בתי הכנסת, אנשים יצאו לגינות, לכיכרות. אני זוכרת אנשים שכתבו, ופרסמתי את זה בסוף הקורונה, וואי, לקחו לי את המניין שהיה לי מתחת לחלון, אהבתי. אוף, כבר, אני לא אוהב לבית כנסת, אבל לגינה כן ירדתי. כלומר, היה שם איזה משהו שאותו צריך לשמר. משהו שחיבר. בתקופת הקורונה אפילו עשינו קבלת שבת או קבלת חג במרפסות. אנשים היו יוצאים למרפסת ומתחברים אחד לשני. טוב, ואללה, לסדר, טוב. אני כמעט מתגעגעת למגפה, אבל בוא נמשיך עליה. מה שאתם לקחתם, ברוך השם, תכלה שנה וכללותיה, זה כבר מאחורינו, אבל לקחתם את הרעיון הזה של להוציא אנשים אל השטח, ופה עברו את ההכשרה שלכם, אני לא יודעת כמה אנשים ברחבי הארץ, שהם עצמם, לא צריך להיות שליח עם זקן וחבדניק, יוצאים והם עם השופר ועם המבצע הזה, לוקחים את המצווה הזאת לכל מקום. אבל עוד קודם לכן, סיוון, הצופה השגרתי שלנו, לדעתי, לא כל כך יודע איך עושים שופר. אבל כמו שאמרו פעם, במקרה הכינותי מראש, אז יש לנו שופר אמיתי, שופר שהוא כבר, מה שנקרא, מוכן לתקיעה, אבל ככה הוא מגיע בצורתו הגולמית. זאת אומרת, קרן אייל, שעדיין לא משויפת, בהתחלה היא גם לא חלולה, פה היא כבר חלולה, היא מגיעה עם איזשהו סחוס בתוכו, את קרן האייל הזאת, היא משייפים, מכינים, מקציעים, עד שבסופו של דבר היא הופכת להיות סוג של תיבת תעודה, שדרכה אפשר לבוא ולתקוע בשופר. כשאנחנו עושים סדנאות בכל רחבי הארץ, בחודש שקדם לראש השנה, שבו מגיעים לילדים, או הילדים מגיעים אלינו, ולומדים בעצם איך עושים את השופר. עכשיו, כמו שבאמת אמרת, בתקופת הקורונה גילינו שהמון המון אנשים רוצים לשמוע שופר, אבל אתה ברדיוס של 100 מטר, יש גבול לכמה אנשים שאתה יכול להגיע אליהם. ואז בצעירי חב"ד עלה רעיון מקסים. בואו ונכשיר אנשים להיות תוקעים בשופר. אתה לא צריך להיות
יותר מדי מוכשר בשביל זה, בסדר? כאילו, כל מי שחושש שצריך לעבור... אין זיופים. אתה לא צריך את הקונסרבטוריון כדי להצליח להפיק את הקולות. אתה צריך שני דברים. את היכולת לדעת לספור, כי תקיעת שופר היא ממוספרת באורך שלה. התקיעה, השברים, התרועה. ומה שהכי חשוב, צריך לדעת להתכוון. כי בתקיעת שופר, הדבר הכי חשוב הוא באמת לדעת למה אנחנו עושים את זה. ולשם מה אנחנו עושים את זה. את יודעת, לפעמים, בטח שכל הורה מאיתנו יודע את זה, שלפעמים הילד יש לו 1001 בקשות. הוא רוצה לשתות, הוא רוצה מוצץ, הוא רוצה כואב לי, אוכל לי פה ושמה. אבל לפעמים הוא כבר לא יודע אפילו מה בדיוק הוא רוצה. ואז מה הוא עושה? מתחיל לבכות. פשוט מוציא את הקול הפנימי שלו בצורה הכי טבעית, הכי נטורל שיכולה להיות. זה בעצם השופר. יש משל מאוד ידוע בחסידות, משל של הבעל שם טוב, שמספר על בן מלך שגדל בארמון. ועם השנים הנסיך יצא קצת לתרבות רעה, יצא להסתובב בעולם, קצת ניתק את הקשר עם אביו המלך. כעבור כמה שנים, כשהוא כבר הגיע להשפטות, הוא אומר לתמו, רגע, בעצם אני נסיך, מחכה לי ארמון, אם כולנו ראינו את הטקסי הכתרה, כשהמלכה האם נפטרה, כאילו, ראינו מה זה חיי מלכות. ופתאום הוא מגיע ואומר לעצמו, תקשיבו, יש לי אבא מלך. והוא שם את פעמיו חזרה, אבל הוא כולו מגיע לא רחוץ ומלוכלך, וכבר שכח אפילו את השפה שבה מדברים בארמון. וכשהוא מגיע לארמון ואומר לשומרים, זה אני, הבן של המלך, אז אומרים לו, אוקיי, באים לפה הרבה משוגעים כמוך, בבקשה, קח מספר. והוא אומר, איך אני אשכנע אותם שאני הבן של המלך? ואז הוא מתחיל לצעוק מבחוץ, אבא, אבא. ואבא שלו מזהה את הקול של בנו, וכמובן אומר לשומרים, כן, כן. והבן שלי זה הנסיך, בוא נרחץ אותו, בוא ננקה אותו, בוא נקבל אותו בחזרה בחיבוק כמו שראוי לבן של מלך. זו הזעקה של השופר. הנמשל מובן. אנחנו זה כאילו הבן המלך שלפעמים קצת שכח איך בן של מלך צריך להתנהל, צריך להתנהג. וכשמגיע ערב ראש השנה, אנחנו חוזרים חזרה לקדוש ברוך הוא, באים לאלוקים, אומרים לו, אבא, בבקשה, תן לנו שנה טובה ומתוקה. אז נבקש ממך מה שאתם הכשרתם את כל המתנדבים לעשות. נצא ידי חובה גם פה באולפן. במילה אחת רק נגיד איך באמת קרה תהליך ההכשרה. בשבועות האחרונים עשו סוג של סדנאות שהגיעו להם המון המון אנשים. חלקם ללא הכשרה מוקדמת, ללא ידע מוקדם, למדו את ההלכות, למדו את הכוונה הפנימית של תקיעת השופר, גם למדו את הביצוע המעשי. ומה קורה אם חלילה אתה טועה, מה קורה אם אתה מתבלבל, איך אתה יוצא למחלקות השונות. למשל, דבר מאוד יפה, חלק מהאנשים האלו בחג לא יתקעו רק לבני המשפחה שלהם או לשכנים. הם הלכו לחיילים במחסומים, הם הלכו לאנשי כוחות הביטחון, הם הלכו אפילו למאושפזים בבתי רפואה, ששם התקיעת שופר הכי מרגשת קורית איפה סיוון? במחלקת יולדות. תינוק שנולד הרגע, דנדש, מה שנקרא א' בתשרי בתעודת זהות, ושומע עכשיו את השופר. אז אנחנו נשמע עכשיו בשופר. אגב, זה שופר שקיבלתי אותו במתנה מאבי. שהיה בעל תוקע הרבה הרבה שנים בקריאת מוצקין, עוד כמו שאתם רואים אותי, אותיו רקומות על הרקמה החצי קרועה כבר, ויש בזה משהו כל כך יפה, שאנחנו ממשיכים את המסורת, ושהקדוש ברוך הוא ישמע את כל שופר עמו ישראל ברחמים. רק חשוב להגיד לצופים, לא יוצאים בזה ידי חובה. זה דרך הטלוויזיה, הדבר האמיתי ביום ראשון בחג עצמו. נכון, השנה יש לנו 50%, בגלל שראש השנה יוצא בשבת, בשבת אסור לתקוע בשופר. אבל רק ביום ראשון יש תקיעת שופר בכל מהלך היום. באמת צריך הבא דרגוש שבכל מקום בארץ יתקעו בשופר, ושיהיה לכולנו שנה טובה ומתוקה. אמן, תודה רבה, מוניאנדר, תודה. אנחנו כל כך מרוכזים בישראל בדרך כלל, אנחנו הרי מרכז העולם, דווקא האירוע הזה שלפנינו הוא אירוע עולמי, ראש השנה, קפיצה שלנו לרחבי הגלובוס עם שנה עברית שמתחילה, אבל אירוע בינלאומי. הנה. שלום סיוון, השנה טובה מאמריות. שלום לכם, מבית חב"ד איבידה שבספרד. שלום לכם, מבית חב"ד פאי בצפון תאילנד. אנחנו עומדים להריח כאן בעזרת השם מסעודות החג כ-500 איש מכל רחבי העולם, מישראל, מארצות הברית ומכל מקום, ביחד, כאיש אחד, בלב אחד,
נשב ונקבל את החג ואת השנה החדשה. מאחוריי זהו המקום החדש שחנכנו לאחרונה, מקום גדול ומרווח יותר שבו נוכל לארח את המוני היהודים שיבואו. נשב יחד באווירה טובה ומחברת, יהודים מישראל, צרפת, אמריקה ועוד מקומות מרחבי העולם, לחגוג יחד את החג החשוב הזה. מאחלים לכם ולכל עם ישראל שנה טובה ומתוקה. בחגים הקרובים נארח כאן אלפי תיירים, אלפי יהודים, לא רק מארץ ישראל, אבל יהודים מכל העולם שמגיעים לחגוג פה את החגים. ברוך השם, פה בבית חב"ד, גם באבו דאבי, גם בדובאי, אנחנו מוכנים, יש לנו סעודות לשבתות ולחגים, תקיעת שופר. אז אני רוצה לקחת את ההזדמנות לברך את כולכם בשנה טובה ומתוקה, חג שמח מהאיחוד האמירויות. תודה לכל מי שהתכונן איתנו כאן לשנה החדשה, בארץ ובעולם. תודה לכם. נסיים במילים המיוחדות שאומרים בימים אלה, בתפילה, מבקשים להיכתב בספר חיים, ברכה ושלום, פרנסה טובה, גזרות טובות, ישועות ונחמות. נזכר וניכתב לפניך, אנחנו וכל עמך בית ישראל, לחיים טובים ולשלום. נתאם לסיום ממשדר הסליחות של דוד האור, ונאחל לכולכם שנה טובה ומתוקה. בסוף הכל מתנקז אליי, עניין של זוויות. אני לא מבין רמזים אולי, צבעים ואותיות. מבט חטוף אל עצמי ודי, רק לא להסתכל. מה שבפנים כבר בפנים מדי, קוראים לזה הרגל. מתי אמד לבחור נכון, להאמין, לראות שטוב, בלי להביט שוב לאחור, לבחור נכון. אותו הכל מדבר אליי, פוגש בי בלילות, הולך מבלי להבין לאן, האם מדע לחזור. מבט חטוף מסביב ודי, יותר כבר לא אפול. יש ילד שמסתכל עליו, קוראים לזה לגדול. מתי מה לבחור נכון, להאמין, לראות שטוב, בלי להביט שום לאחור. מתי מה נבחור נכון, להאמין, לראות שטוב. בסוף הכל מתחבר אליי, עניין של חלומות. אם אתעורר בדיוק בזמן, אולי אוכל לזכור. או אם יש מי ששומר עליי, נותן לי את הכוחות. עוד לא מצאתי תשובה, אבל